לפרוסקופים בסיוע רובוט מאפשרים לנו לעשות ניתוחים גדולים דרך חורים קטנים. היתרון הגדול ברובוט שלנו זה שאנחנו רואים בתלת מימד, אנחנו ממש נכנסים לתוך האגן עם זרועות מאוד עדינות, עם ראות כל כך טובה בתלת מימד ובהיי דפינישן, ואני מצליחה לקחת את הרקמות בצורה מדויקת, כל זה עם חתכים מאוד קטנים. הבטן לא פתוחה, אין פגיעה באיברים סמוכים, בעצם אתה מאפשר החלמה הרבה יותר טובה, פחות כואב למטופל אחרי הניתוח. ניתוח רדיקלי של כריתת הרמונית בגלל סרטן, בגלל ממאירות, יש לנו יכולת להוציא את ההרמונית תוך שליטה יותר טובה בכלי דם, הניתוח פחות מדמם, קילוף יותר טוב של העצבים שעוטפים את ההרמונית, עצבים ששייכים לשליטה בשתן ולזקפה, וגם פגיעה מינימלית בשרירי האגן, שרירי רצפת הגן. בנוסף, בתום הניתוח, אחרי שמוציאים את ההרמונית, צריך לחבר בין השופחה, צינור השתן, לשלפוחית השתן. והחיבור הזה, בעידן שלפני הניתוחים הלפרוסקופיים הרובוטיים, היה נעשה כמעט בלי לראות. המנתח היה מאוד קשה להגיע, לראות ולעבוד עם הידיים היחסית גסות בתוך אגן מאוד צר. הדליפה של שתן מהחיבור שכבר לא קיימת מאפשרת החלמה טובה יותר של ההשקה של החיבור הזה. יש פחות יצרויות, המטופלים מסתובבים עם קתטר ל5 ימים או שבוע במקום 2-3 בעידן של הניתוחים הפתוחים. היתרון של הרובוט בניתוחים אורולוגיים מתבטא גם בכריתות כליה חלקיות, בהם אתה רוצה להוציא גידול מהכליה עם מינימום פגיעה בכליה התקינה. אז הדיוק הוא חשוב כדי להוציא את הגידול ואת כולו, בלי לפגוע בכליה התקינה מצד אחד, לעשות את זה מהר ולתפור כדי שזה לא יידמם ולפתוח את העורק כמה שיותר מהר. הניתוח הזה הפך להיות שונה לגמרי מניתוח לפרוסקופי ללא רובוט, כי הוא בעצם מאפשר לך דיוק ומהירות שלא הייתה מתאפשרת בניתוחים הלפרוסקופיים. מטופלים שיהיו מתאימים לניתוח לפרוסקופי יעברו באסותא אשדוד את הניתוח בגישה רובוטית, מה שיאפשר לנו ימים קצרים יותר של אשפוז, פחות כאבים, החלמה מהירה יותר, בתנאים טובים יותר.